מספיק עם הסיבובים האלה. מי שלא מסוגל לעמוד אחרי זה כמו גבר ולהחזיר כסף, אסור לו לעשות יותר עסקים. אל תעשו מהכסף שלנו, של הציבור. הרי כל אחד מאיתנו מפסיד פה כסף. הוא לא כסף שלכם, הוא לא כסף של הפיים שלכם, שאתם רוצים להביא בונוס מהיר בסוף השנה על 10% רווח, ולא מסתכלים לעתיד. לא רק מפוטרים, אלא ככל הנראה מפוטרים בלי זכויות. מאוד מדאיג ומאוד מסוכן מה שקורה כאן, שאנשים מפוטרים ומסתבר שלא שילמו את כל מה שמגיע לחשבון הפיצויים, ולא שילמו את כל מה שמגיע לחשבון הפנסיה. Exposure, quality, and value.